בשנת 1897 נענו יהודים מכל העולם לקריאתו של הרצל, התכנסו בבאזל שבשוויץ ובאו אל הקונגרס הציוני הראשון. פרופסור צבי הרמן שפירא העלה רעיון מהפכני והציע שיהודים מכל העולם יקימו יחד קרן משותפת, קרן קיימת, שתשמש כלי להגשמת מטרותיו של המפעל הציוני ולגאולת אדמות ארץ ישראל. בקונגרס הציוני החמישי בשנת 1901 העלה הרצל את הנושא להצבעה, הצירים הצביעו כן, וקרן קיימת לישראל נוסדה ביום י"ט בטבת, תרס"ב. הקופסה הכחולה הייתה אחד מהאמצעים ששימשו לאיסוף הכספים לקרן החדשה שנוסדה. פרוטה לפרוטה נאספו, כל יהודי תרם ככל יכולתו, והפרוטות הרבות אפשרו לקרן הקיימת לישראל להגשים את החזון. קרן קיימת לישראל גלה אדמות, יערה, סללה, שקמה, נטעה וישבה, החלום ממשיך ומתגשם, וקק"ל ממשיכה לצבוע את הארץ בגוונים של חום, כחול וירוק.